פלינה, מזל טוב, היום את מתחתנת, ובחרת להתארגן אצלנו בסלון קלות ever after. בואי ספרי לנו בבקשה איך היה לך היום. נהניתי מכל שנייה, ואהבתי הכל, ואני מתה עליכם בנות, אתן גדולות, וגם על השינויים בדקה ה-90, ויכולה עליכם, תודה. מרוצה מאיך שאת נראית? מה זה מרוצה? מאוד. ודרך אגב, העגילים? טוב, בבקשה. גדול, גדול. ואהבתי גם את האקססורי ששמתם לי. אוהבת אתכם בנות, אוהבת המון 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 המון, ומאחלת לכולם התארגנות כזאת כמו שהייתה לי, חוויה מדהימה. תודה.